בכל מקום, כל הזמן. יש לכולנו מגדול ועד קטן, ימים יפים וגם פחות. חשבת שהוא יהיה זמר? לא, רציתי שהוא יהיה עורך דין, כי אני רציתי להיות ולא הייתי. אבל מה שהוא עושה הוא מצוין, אז אני שמחה. בגרב אליי הביתה דפק בדלת, אמר, אני צריך שתראי משהו. פופ, והוריד. לא נכון, ואיך אגב? השתנקתי לי איזה 3 דקות. ומה, מה הילדים אמרו? הילדים היו בהלם בהתחלה, לא זיהו אותו. איפה אבא שלי? מה שלומך, דידי? דבש, מה קרה? מוצאי שבת, מתחילים שבוע יפה. באת לפרגן לאייל? ברור, מה זה? מה זה אתך על האלבום? אלבום מצוין, לא יודע אם שמעת אותו. שמעתי בהחלט. נכון? יש שם מלא שירים טובים. אלבום מצוין, הוא אייל. מה יכול להיות? אלבום בר מצווה. זה אני פחות אוהבת. למען האמת, אני גם אמרתי לו את זה. אני חושבת שהיה יותר אפילו עם השיער, אבל כל אדם רוצה קצת להתחדש, להתרענן, זה בסדר. באת לפרגן לחבר? כן. כמו תמיד. שמעת את כל האלבום? שמעתי את כל האלבום, בטוח גם לפניי. אוקיי, מה, איך אתה, חבר של אייל? בוא תספר לנו קצת. כן, חבר של אייל, באתי לפרגן לו. איזה חבר'ה אתם טובים, תאמין לי. קודם כל אייל זמר שאני מאוד מאוד אוהב. זמר שאני הכי אוהב, אפשר להגיד. באתי לחבר אותו בהרבה הרבה אהבה. מגיע לו, זמר ששבר פה סין וחצה גבולות במדינה. זה אחד הזמרים שעבדתי 9 שנים, היינו ביחד, עשינו ועשינו ועושים. ובכלל, כבוד גדול לכתוב לזמר כזה גדול. וכל מה שהיה לו עושה זה יפה, את האמת. הוא כישרון, זה משהו אחר. כמה זמן את הנגן עצמות של אייל גולן? עוד מעט 12 שנה. 12 שנים. מתרגשים? כן, מאוד. מה, איך אתה רוצה להגיד לנו כמה מילים על האלבום הזה? לפי דעתי זה האלבום, עד עכשיו, אם את שואלת אותי, זה האלבום. איזה שיר אתה הכי אוהב? את השיר הנושא. נמצא לידי המלך הבלתי מעורער של המוזיקה המזרחית, אייל גולן, שלום, אני יכולה נשיקה? זה מה שמעניין אותך? כן! מה אני יכולה עוד לשאול? אני יכול להגיד לך רק דבר אחד, כמו שאמרתי לך בתחילת הערב, הגעתי לכאן לכבד, אני אוהב את האיש הזה, הוא זמר טוב, מי שזכה להכיר אותו הוא גם אדם מקסים, שיהיה לו בהצלחה. תודה, תודה. נינה? אז זהו, זו אפליקציה של אייל, ראשונה בישראל מסוגה. אז אפליקציה מחולקת בגדול לארבעה עולמות תוכן עיקריים, מעבר לתמונות של עטיפת האלבום שמלווים את האפליקציה, יש כמובן את כל שירי האלבום, רשימה של כל השירים, אני יכול סתם לבחור שיר אחד. לצפות במילים שלו. אותך רציתי כל הלילה, נסעתי כה רחוק וכמה, עוד דקה שהגיע אליי. לוקח את הגיטרה, קורא את כותב על שכמה הנשמות שלנו